ולוגמס יום 10. טוב, אז אנחנו עכשיו בדרך לחדר אוכל. אוכל, קדימה אוכל, כולם, ו... עוגת שוקלט. תפוח מקורמל. בלינצ'ס. גם היום אני הולכת להעמיס קצת מקושקשת. תודה. מה בא לי? אני בגן עדן לגבינות. כך אחד. פנקק. ואני אשים שוקו. הוא יודע להחליט, אני לא יודעת להחליט. ימי! אחלה בנגק. זה גבינה. בוא ניתם את הבלינצ'ף. זה עם תפוחים. לא בא לי ילדים, בא לי ישר נכדים. התפוצצנו. וואי, איזה נוף. נוף מהמם. בעיקר הר. בוא נלך לראות את הנוף בחדר. כשהוא באור יום ולא בלילה. באור יום תמיד הכל יותר יפה. אגב, למי שלא ראה את הוולוג הקודם של ולוגמס, אנחנו בים המלח בחופשה. או מיי גאד. זה פי אלף יותר יפה מאתמול. יפה לך. כן, מתאים לי ים המלח? לגמרי. אז דבר ראשון, אפשר לראות את ים המלח מרחוק. כן, נוף מהמם. אני מקווה שהבריכה פתוחה, כי בא לי להיכנס אליה. אנחנו ביום השני שלנו כאן. כמו מראה. נכון. ככה אי אפשר לראות אותנו. רגע, מה? אני לא רואה אותך. ואני כן רואה אותך. יואו, איזה קטע. רגע, בוא נראה. בוא נתחלף. קול, אתה לא רואה אותי. זה חלון כאילו חד צדדי. אתמול ראיתם את כל זה בלילה, עכשיו באור. מדהים. וואלה, מתאים לי לעלות על ההר עכשיו. כן, בואי. לא, אני צחקתי. למרות שתראה, יש שם אנשים שעולים על ההר. נכון, ממש מכאן. מטיילים. מתחיל עין בוקק. אני ממש אוהבת את העצי דקל. זה מזכיר לי את לוס אנג'לס. תכלס נראה כמו מדבר. הנה, ניקיטה צודק. עין בוקק. הנה, הטסלה מאתמול. יאללה, ניקיטה, אני קונה לך. סתם לא. אתה יודע. סתם לא. יום אחד, או שלא. אז האמת שסופר חם, אני הייתי בטוחה שהולך להיות קר, כי כבר חורף. הבאתי בגדים חמים. אז זה אומר שנוכל להשתמש בבגד ים. Let's go to the beach, each let's get away. קבלו, כאן המלון, ומולנו ים המלח. Oh my god, זה כזה קרוב. חסר מלח באוכל. וואה, כמה מלח. וואו, כל זה. וואי, זה מהמם אבל. אם יש לכם פצע ואתם נכנסים לים המלח, זה שורף ברמות. חשבתי הוא דיבר אליי. בינתיים, אם אתם נהנים מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ללחוץ על הלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מלח מים. כל כך רגוע כאן כי אין כאן אנשים. איזה יופי. מה? פאנל סולארי. ככה זה כאילו מתאים משהו פה. משהו פה עובד מהשמש. הדברים שלי כאילו מתלהב מהם. סתם. ספרו לי אם הייתם בים המלח, ואם כן, מתי פעם אחרונה הייתם כאן? מה אתה מעדיף? ים המלח או כנרת? את קאט. בא לי להגיד ים המלח. בא לי להגיד את התשובה הכי כאילו פלצנית. זה כמו לבחור בין אמא לאבא. לא בוחרים. זה פשוט תלוי למה. אם יוצאים למסיבה עם החברה, עדיף לה לצאת לטבריה. נכון. כי שם זה יותר נגיש. אם רוצים קצת להתרפא, אגב, זה דבר בריא מאוד. טוב, חזרנו לבית מלון. אני אלך לבריכה. ואופן. ראית את הכוחות על שלי? הביאו לי מכתב. בוא נפתח. מה זה? יא, קול! שפורח של פלוץ. האמת שהפלצתי ממש ממש בקטנה. איך. הביאו לנו כל מיני שוברים של קפה, עוגה. טוב, החלפנו לבגד ים, ובוא נצא לדרך. הנה, זה שם. איזה יפה זה כאן. איזה חמודים! ייי! סופר שקט כאן. האמת שאף אחד לא נכנס לבריכה, ואני מרגישה כזה פדיחה להיכנס לבד. מצד שני, יולו. יש בקושי אנשים כמו שאתם רואים. טוב, יאללה, אני נכנסת. לא אכפת לי. אני מקווה שזה לא עמוק מדי. אני לא יודעת לשחות. זה כפור. כל כך קר. 3-4 ו...
היה רעיון לא טוב. לא, למה? יש בזה מלח. בריכת מלח. מה? חבל שהכנסתי את הפנים. אני לא מצליחה לפתוח את העיניים. שכחתי שיש לי איפור. יש בריכה בלי מלח ויש עם. אז כן, זה טיפה כזה... הרגשתי כזה מלח בתוך הפה ובנחיריים ובעיניים. אנחנו מכניסים את הרגליים. שקט כאן, אף אחד לא מסתכל עליי מחזיקה את המצלמה אולי מדי פעם, אבל אני זורמת. אגב, אני כמו מטומטמת, גילחתי את הבית צ'כי לפני שנכנסתי לבריכה. כאילו, למה גיליתי שזה מלח? גם בגלל שזה התחיל לשרוף לי, וגם כי פתאום הבית צ'כי שלי התחיל לשרוף לי. רעיון לא טוב. וואו, אומייגאד. תראו כמה מלח. זה נראה כאילו היד שלי מתקלפת. אומייגאד. טוב, תהנה, ביי ביי. תעזוב אותי, להתראות. ניקיטה מלמד אותי איך צפים. זה קר. וואי, זה קר. וזה קפוא. ואין מה לעשות עם זה. איתנו השתרים מלמעלה. הידיים לצדדים, כן. וזהו. אני צפה. וזה הכל, כן. רגע, אתה מחזיק אותי? לא. אני צפה? אני לא מחזיק אותה, רגע, אני צפה. אומייגאד, אני צפה. כי את צפה. אומייגאד. וואי, אומייגאד, אני מצליחה. אני ממש קל. זה בגלל המלח. אני אפה. ניקיטה הפך לרוח רפאים. תודה רבה. על מה? כי התגברתי על פחד. אני תמיד פחדתי לצוף בלי שום עזר. זה פעם ראשונה שאני צפה בלי מצופים או אבוב או ענה ערף. שלב הבא זה שאני אשחה במים עמוקים. ושאני אעשה צניחה חופשית. סתם לא. לא, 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 לא. קיצר, אל תדאגו, מרחנו הרבה קרם הגנה. ולא, אנחנו לא משתזפים. אנחנו סתם כזה יושבים טיפה. כדי לקבל ויטמין D, גם צריך. עוד מעט החורף, אנחנו כבר לא נקבל אותו. אתם יודעים, זה לא בריא להשתזף, אני אישית לא אוהבת להשתזף. השעה עכשיו 1:17. הגענו לארוחת צהריים. האמת שאני לא כזה רעבה. טוב, על אורז אני לא יכולה לוותר. אני אעשה לעצמי גם המבורגר. ונחפש מקום. בוא נשב כאן. חשוב לאכול גם ירקות. אז זה בתיאבון, הסיחוש. אני יכול להטמיע המבורגר. קצת לפעים, חסה, המבורגר, עגבניית שרי, ומואחים הכל ביחד. בבקשה. הפכתי להיות מקדונלדס. ימי. טוב, אז יצאנו מהמלון כי רצינו כזה להסתובב ולראות את הנוף. Oh my god, איזו ארץ מהממת יש לנו. אתה רוצה תמונות? כן, אני אעשה לך. הרגעים האלה מזכירים לי באמת להרים את העיניים מהפלאפון, כי אני מכורה לפלאפון, ניקיטה יודע, ופשוט להסתכל סביבי על ארץ ישראל, איזו יצירת אומנות מהממת יש לנו, להודות על מה שיש, גם לדבר עם אנשים, ליטרלי, ליצור אינטראקציה. אתה מבין מה אני מתכוונת? כן. זה משעמם אותו מה שאני אומרת. השמש עוד שנייה נעלמת. אוקיי, אני אצלם אותך תמונות. סבבה, הנאום נגמר. סיימנו לצלם תמונות, יצא מהמם ברמות בזכות הנוף. טוב, וגם קצת בזכותנו, בוא נרים לעצמנו קצת. אוקיי. אז מוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם, טיק טוק, פה. ייי. אז הבטחתי לניקיטה שכשנגיע לכאן נעשה מסאז' קצת נשחרר את השרירים שלנו. אתה צריך את זה במיוחד. עם כל החדר כושר, חייב, כל השרירים שלו תפוסים. ככה החדר מסאז' נראה. אז אנחנו עושים מסאז' זוגי, אז אני אהיה כאן וניקיטה יהיה במיטה השנייה. יש כאן מוזיקה מרגיעה כזאת ברקע. אני לא אראה לכם את המסאז' כי זה קצת יותר אישי. ניפגש בעוד 3, 2, 1. חזרנו אליכם אחרי המסאז', היה נעים בטירוף, זה כל כך הרגיע אותי ושחרר לי את הגוף. זה היה מסאז' לכל הגוף, גם מקדימה, מאחורה ופנים. ומשהו שהפתיע אותי זה ששמו עלינו אבנים חמות, ככה זה נראה. יש כאן פינת ישיבה חמודה עם תה, ויש כאן כל מיני סוגי תה. אני אוהבת לימון, לימון מוסיף המון. הקליפ החדש של טיילור סוויפט שהוא מושלם. Let's go. נכנסנו עכשיו לבריכת מלח הזאת, שהיא ממש כמו ג'קוזי חמה כזאת. וניקיטה יכול להישאר שם שנה. וכמו בסרטים, וואו, מי זה ברד פיט. טוב, אנחנו עכשיו מתקלחים והולכים לארוחת ערב. טוב, אז זה ה-OOTD שלנו לארוחת שישי. יש קידוש, שבת שלום. שככה יהיה לי טוב, אימאלה. אני אגוון הפעם, ואני אוכל קוסקוס עם ירקות. יא, זה נראה כמו הקציצות של סבתא. שמרו לנו כאן שולחן על שם משפחת מצוב. אז מסתבר שאתה ניקיטה מצוב. אז זה מה שלקחתי הפעם. בחיים.
האוכל נראה טעות. אני רואה שעכשיו יש קינוחים אחרים. ימי. בוא נגיד שאני לא כל כך החלטית. בתיאבון. אז הסרטון שהופיע בפתיח הקודם של ולוגמס הוא המטרות שלי לשנת 2015, ומי שצדקה הפעם רוני עיניו. אז כן, תנחשו מה הופיע בפתיח של הוולוגמס הזה. אנחנו עייפים ומתים לישון. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. שבת שלום.